סע. אורי. Everybody let's go! בואו נלך יחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? טוב, אנחנו תאומים. תגיד מתי. נו בלעט, אני מצלם, אני אחתוך את זה. כדור הארץ הגודל מזיז בפניו, עוד מעט יתפרץ כאן האגן. אם בתוך הקרח הנמס לזהוב תסתתר את אגם על גבו, כדור הגב ובול הזוהר. אל תסע. חכה שנייה. נו בלעט. שנייה כפרה. בסדר. זה. בואו נלך כולם. Everybody let's go. בואו נלך ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לעץ השוקולד. לאן הולכים? לעץ השוקולד. כוזימה של דורה! דורה מתה. תגיד שלום. תורים. שאלה אתה מדבר. אתה תוריד את היד, עידן. נו. תוריד את היד, אני מתחיל. נו. אוקיי. הולך לבנק להפקיד את הצ'ק, הסלולרי צועק, אבל אני מתנתק, היה לי יום רע, אין לי עבודה, אבל אבא יעזור. מונית.